אנחנו באיתום סנטר מתמחים בכל תחום הבריכות ומערכות המים. בין השאר, אנו בונים בריכות שחייה, משפצים בריכות קיימות, מצפים בריכות ביריעות PVC בגוונים שונים, מחפים בקרמיקה, מצפים בציפויים אפוקסיים, בונים מכלי איזון ועוד. בנוסף, אנו מתקינים מערכות ג'קוזי, סאונות יבשות וגם סאונות רטובות. כבר יותר מ-20 שנה אנו מספקים ללקוחות שלנו פתרונות בזמן אמת על ידי צוות עובדים מקצועי ומנוסה. כל פרויקט אנו מבצעים בצורה מקצועית, אמינה עם שירות איכותי ובשילוב של בקרת איכות. בין לקוחותינו ניתן ליצור מגוון לקוחות פרטיים, מוסדיים, בתי מלון, מתנ"סים ומוסדות רפואיים, כמו מלון רויאל, מלון מרידיאן בים המלח, קיבוץ יוטבתה ובריכות האצות באילת.